בוקר טוב, פטריק! בוקר טוב, בובספוג! רוצה לרכוב איתי על אופניים דרך שדות המדוזות? אתה יכול להיות בטוח שאני רוצה? אני אוהב לרכוב על אופניים. אני שכחתי שאין לי אופניים. זו לא בעיה, יש לי זוג נוסף. חכה רגע, ייקח לי רק דקה אחת למצוא אותו. מצטער, פטריק, אני לא מצליח למצוא את האופניים. תראה את האופניים המגניבים האלה. תודה, גרילק. קדימה, בובספוג, סח עליי. אוי, כן, אני לא יודע לרכוב על אופניים. כנראה שאני לא יכול לרכוב איתך על אופניים, בובספוג. אוי, אל תחשוב מחשבות מחיבות כל כך, פטריק. אני יכול ללמד אותך להיות רוכב אופניים מעולה. איזה כיף! אני הולך להיות כוכב בשמיים עולה! שיעור ראשון, איך לשבת כראוי אל האופניים? פנים קדימה, זרועות מקבילות אחרפויות. שתי הרגליים עומדות ביציבות על החול. טוב, בסדר. הנה זה בא. תסתובב. צד שני. כן, אבל לא ככה. אוקיי, נשתפר. איך זה? אולי צריך גישה יותר מוחשית. אחיזת ידיות חזקה, טוסיק על הכיסא, רגליים יציבות, וטלה. הצלחתי! אל תדאג, אתה רק צריך להתרגל לזה. כן, כמעט הצלחת. כן, כמעט. קרוב. יודע משהו, פטריק? נראה לי שיש לך בעיית כוח משיכה. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אהה. זה ישמור עליך יציב? אולי ננסה גלגלי עזר. זה יעזור לייצב אותך קצת. זה מה שהרופא שלי אמר. הגיע הזמן לבדוק את המנוע. בדיוק כמו שחשבתי, המוח שלך לא מאוזן. בוא ננסה עכשיו. בונז'ור, מדמואזל סנדי, הבאתי את המנה הרגילה שלך, קומבו קציצת סרטן. תודה, בובספוג, אבל אני לא צריכה אוכל היום. הבאתי לעצמי משהו קטן מהבית. מהבית. הבלוטים המתובלים הלוהטים של סנדי. אוי, דקלום! אסור להכניס אוכל מבחוץ לסרטן הפריך. באמת, בובספוג, אני לא אספר אם אתה לא תספר. זה טעים מאוד. אני לא ראיתי כלום. הבלוט הזה חריף יותר מהריף, אבל באמת כדאי שנפסיק לפני שמר קרב יגלה. יגלה את מה? היי, מר קרב. אוכל מבחוץ? רחמים, מר קרב. היא לא יודעת איזו טעות היא עשתה. אוי, באמת. אני בטוחה שאחרי ביס קטן מהבלוטים, מר קרב ישנה דעתו. זה מספיק. אני מחרים מיד את הבלוטים הלא חוגיים האלה. מה כל כך טוב בבלוטים לא חוקיים בכלל? מעולה! סנדי התקבל!
לעשות מה? לחן הטבלותים האלה במסעדה שלי כמובן. הם פשוט מצוינים. נראה לי שאתה קצת לא מבין את המצב אם אתה חושב שאני מחפשת עבודה. סנדי, זו לא סתם עבודה. זו שליחות. זו החובה שלך ליקום. זוהי התגשמות חלום. נו טוב, למה לא? אבל אני אצטרך כאן גריל לברביקיו. שום בעיה. יש לי טריק ישן מחיל הים להכנת גריל לברביקיו. תדה! לא רע בכלל, נראה לי שזה יעבוד. אל תשכח להראות לה את החבלים, ידום! בלוטים חריפים? הלקוחות שלנו יאכלו כל דבר. טעם לוואי נחמד. סנדי במטבח עם בוב ספוג, איזה כיף יהיה לנו. סנדי במטבח עם בוב ספוג, נקלה בלוטים שנינו. שמעת את הבוס, ילד? תגיד לי, מה מימו? טוב, אז כאן קורה כל הקסם בעצם, הגריל. יאו! כל עוד מכבדים את המרחב המקודש, המטבח תמיד יהיה בהרמוניה מושלמת. אתה לא צריך לדאוג, אנחנו נהיה כמו שני אפונים בתרמיל כאן. הנה, אתם תמונטו על זה. בבקשה. אני כבר על זה. כמה בלוטים להכין לך? בלוטים? סליחה, סנדי, בטח יש כאן טעות. כל ההזמנות הן לקציצות סרטן. אל תדאגי, אני אטפל בזה. הודי, בבל בוס, אני מניח שאתה רעב למנת אימה חדשה. בשום אופן לא. אני רוכש את אותה קציצה בכל יום, כיוון שיש לי בלוטות טעם. רוצים, גנבים! ידעתי שהספרי הזה לשיער יהיה שימושי יום אחד. מי שם למטה? יש לי ספרי לשיער, ואני לא אהסס להשתמש בו! העיניים שלי! יום חברות סבנח! יום חברות סבנח, סקווידוויד! בוב ספוג, מה השעה עכשיו? דקה אחרי חצות, ביום שבו נפגשנו לראשונה. הכל כאן בספר הזיכרונות שלי עם סקווידוויד. מה? הנה אנחנו במחנה, הנה היום שבו עברתי לגור לידך. והנה היום שזכיתי בתואר עובד החודש במקומך שוב. הנה תמונה שצילמתי לפני כמה דקות. תראה אותך, ישן כמו מלאך. בסדר, זהו זה! עוד מכאן! אוקיי, להתראות, חבר. חבר, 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 יום החברות. שיבלתי אותך וקפצת לתוך הפח הזה. יש מכאן, יש מכאן! סקווידוויד קלאסי. זיכרונות. עוד כאן? אולי פה? הוא לא פה. סקווידוויד! זוכר את הפעם ההיא שהקדשת לך שיר במיוחד? אז אתה כן זוכר. תעזוב אותי. זוכר את הפעם שקניתי לך את הגלגליות האלה? לא. זה בגלל שאנחנו יוצרים זיכרון חדש היום. לא. יום חברות שמח. Bob-Spog. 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 Bob-Spog.
חושב שמישהו כאן מוכן לדבש? זה באמת נכון! מי? זהו זה! תתחיל לדבש לאט ורגוע. ואל תעזוב אותי, בובספוג! אל תדאג, חבר, אני לא מוריד את הידיים האופניים, מבטיח! אני עושה את זה! הבטחתי לו לעזוב! אתה צריך משהו שיעזור לך להתרכז. כבר מצאתי משהו. או, שלום. כן, זה עובד, פטריק, אתה נוסע נהדר. פשוט תסתכל עליי. שים לב טוב ותראה איך עושים את זה. תסתכל על הרגליים ותעשה כמוני בדיוק. זהו זה, אתה קולט את זה, עכשיו תדווש טיפה יותר מהר. יותר מהר? זה קצת יותר מדי מהר, פטריק, רק תרגע. אני רגוע! אני כל כך שמח שיש לנו קצת זמן לעצמנו, פאפי קינס. בלי שום הפרעות, מר. בשם כל מי המלח, אתם בכלל עושים קרנלם? סקווידוויד! מה? סקווידוויד! היי, גברת פאפ! שלום, בובספוג. את יודעת, אני קצת מתקשה היום ללמד את פטריק איך לרכוב על אופניים. גם את התקשית פעם ללמד את אחד התלמידים, גברת פאפ? יש אנשים שפשוט אי אפשר ללמד. אי אפשר ללמד? אי אפשר! זהו זה! תודה, גברת פאף! הדייט הבא שלנו יהיה בבית. יודע מה הבעיה שלך, פטריק? המוח שלך פשוט מלא בידע חסר תועלת. כן, הוא באמת מלא ידע מרובה. או... שהוא מלא ידע מריבה? איזו עדינות מאושנת! מה זה היה? בלוטים מטובלים לוהטים של סנדי. די טוב, לא ככה? זה לא רק די טוב, אלא טוב מספיק בשביל להופיע על המסך הגדול! נסו את הבלוטים המטובלים הלוהטים של סנדי. שמעתם את זה כולם? הטוסיק של הבחור הזה אוהב את הבלוטים. אני רוצה בלוטים, הטוסיק שלו אף פעם לא טועה. אני רוצה קצת. גם אני. בלוטים. כן, אני רוצה בלוטים. וואו, יופי, עכשיו נתחיל לבשל, יש! אז נגדיל את האספקה. תעשה מקום, ילדון.
אבל, היי, מר קרב, אני חושב שאולי זה קצת יותר מדי בשביל סנדי. זאת רשימת ההזמנות של הבלוטים לצהריים. הנה, מישהו רוצה גם קציצת סרטן כנראה. קדימה לעבודה! כל ההזמנות מוכנות? כל ההזמנות. זה בשבילי. מושלם, זה לא יתנדנד יותר. קציצה. את לא אוהבת את העיצוב החדש? באתי הנה רק בשביל הבלוטים. בקטת הבלוטים של קרב הבוקר? בלוט טמטום רציני. בובספוג, תן לי את המלקחיים האלה שם בבקשה. אני עסוקה יותר מסוס עם שש רגליים בריקוד סטפס. תודה, בובספוג. חייב, אין שם. ההופעה של קלפי ג'י. זה היה זיכרון טוב באמת. זוכר את זה, סקווידוויד? לא! יום חברות שמח! זוכר את זה, סקווידוויד? זוכר את זה, סקווידוויד? זוכר את זה, סקווידוויד? בבקשה, אתם חייבים לעזור לי! זוכר את זה, סקווידוויד? זוכר את זה, סקווידוויד? יום חברות שמח. הוא זוכר את כל הדברים, את כל מה שקרה, אפילו דברים שלא קרו בכלל. אולי דברים שיקרו בעתיד, דברים שלא יקרו אף פעם. אם הוא זוכר את זה, זה קורה. קח את עצמך בידיים, סקווידוויד. חייבת להיות דרך לצאת מזה. חייבת להיות איזו דרך למחוק. המחק הגדול. אני אמחק את כל הזיכרונות שלו ממני. יש רק עוד מקום אחד שבו הוא שומר את הזיכרונות שלו. תמחק אותי, תמחק אותי. סקווידוויד, בוא נהיה שותפים לדירה ונחיה ביחד לנצח נצח נצח. בובספוג? בובספוג? בוקר טוב. בוקר טוב. אתה בוודאי הקופאי החדש. נעים להכיר אותך. אני לא מאמין. זה עבד! תגיד, אנחנו כבר נפגשנו? אני חושב שלא. אולי נברר את זה אחר כך, אה? כרגע אני די עסוק. זה היום הכי טוב בחיים שלי! אתה נראה שמח היום משום מה. מה קורה כאן? אתמול בלילה אני מחקתי את כל הזיכרונות של בובספוג ממני. נכון שזה פשוט נפלא?
אתה עשית מה? אתה השתגעת לגמרי? הבלוטים האלה שווים זהב. מה יש בסקים האלה, מר קרב? יש לי כאן את סיבוב ההזמנות הבא של הבלוטים הלוהטים שלך. אני לא מאמינה, אלה הרבה הזמנות. ומה יש בסק השני? הסק הזה, זה סק מלא בקציצות סרטן חסות תועלת. אף אחד כבר לא רוצה אותן, אז אין זבל. אוי, לא, בובספוג. היי, סנדי, אני רק מחמם לחמניה. זוז הציד הילדון, אתה חוסם את הפח. כסף, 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 כסף. בלוטים, בלוטים, בלוטים. בובספוג, אתה חושב שתהיה בסדר? חזרה לעבודה, הכסף לא יקלה את עצמו. אני אוהב ריח של כסף. קצת מאושן יותר מבדרך כלל. מר סקווידי, תגיד לי מה קורה כאן? למה שלא תשאל את הטבחית שלך? היא הפסיקה לקלוט בלוטים. פיבה! יצורת יבשה, מה בדיוק קורה כאן? זרקתי את כל הבלוטים. את עשית להם מה? סליחה, מר קאובוי קרב, נראה שתצטרך למצוא דרך אחרת להרוויח כסף. להתראות, חברים! עץ הבלוטים מתייבש לגמרי. הוא לי, חבר'ה! אני מבין שאנחנו לא נקבל שום בלוטים מטובלים לוהטים של סנדי בלי סנדי, נכון? לא. ליסה! חברים, לשולחן הזה יש את הטעם המאושן של הבלוטים. זה מרתק. העשן והבלוטים של סנדי נתן טעם לכל מה שיש במסעדה הזאת. זמן ארוחה! לא, תפסיק את זה! המסעדה שלי! לא! היי, איזה מריח נהדר. זה? זו רק קציצה סרטן חסרת תועלת. ארוחה בלי שום שבבים, כמה מיוחד. אולי נוכל גם לטעום מהקציצות שלך? היי, ההזמנה מוכנה! חדשות טובות, קציצות הזבל נמחו עכשיו במחיר כפול. לא כל כך מהר, אני מנחשת שהקציצות האלה יהיו על חשבון הבית, נכון בובספוג? כנראה שכולנו קצת השתגענו היום. עדיין טעם לוואי נחמד. כדי למנוע מפלנקטון לסרוק לי את המוח, בובספוג הוא היחיד שיודע את הקוד הסודי לכספת של הנוסחה הסודית. ובגלל שהוא לא רצה לשכוח אותו אף פעם, הוא חיבר אותו לזיכרון איתך שחשוב לו, מר סקווידי! אני רוצה שאתה תבטל את המחיקה של הזיכרון שלו ברגע זה! בובספוג! כן, מר קרב? תבלה את אחר הצהריים עם מר סקווידי שלנו. אתם תיצרו יחד כמה זיכרונות מיוחדים מאוד. לא תודה. אדוני, אני לא מכיר אותו. הוא זר מוזר. ורק בינינו, הוא נראה לי טיטונת. משרמם. אתה הולך איתו! זו פקודה! כן, אדוני! טוב, אז מה עושים עכשיו, בחור חדש? אנחנו הולכים לשחזר את הזיכרונות האבודים שלך איתי, כדי שתוכל להיזכר בקוד לכספת של מר קראפ. נשמע מטורף, אבל אוקיי. רק תעשה מה שאני אומר לעשות. אהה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 
לא יגרום לך להיזכר בי, אז כלום לא יעזור. לא, זה פשוט לא נראה לי מוזר. סוויט וויט. סוויט וויט, אני זוכר את זה. אני זוכר אותך. אני זוכר את הקוט של הכספת. אוי, יופי, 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 יופי. כן, זה נפלא. רק תפסיק לנער את ה... הקוט של הכספת הוא... שלושה סיבובים ימינה. לא, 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 לא! הגוף שלי! חמישה אגרופים שמאלה. שש מתיחות איברים ימינה. וחמישים ושישה ילדי בית הספר שמאלה. לא, רגע, זה לא זה. או, 57! הסקווידוויד, אני זוכר, אני זוכר! אתה יודע, סקווידוויד? יש עוד משהו שאני זוכר. אתמול לא היה יום החברות שלנו. זה היום! לא! לא! יום חברות שמח! בואו היום תפסו מקום מרקיפוד ים וחילזון כישלון. זה מתחיל! תסלח לי! סליחה, חבר! תסלח לי! סליחה, חבר! זה המופע של מרקי פודיה וחילזון כישלון. לא יאמן, יצירת האומנות היקרה שלי צריכה ניקוי אבק. חילזון כישלון. כן, אדוני, מרקי פוד ים, אדוני. נקה את היצירה שלי. כן, בוודאי, אדוני, מרקי פוד ים, אדוני. או, הניקיון שלך שמימי. עכשיו נקה מאחורה. בסדר גמור, מרקי פוד ים, אדוני. חצוף! מה עשיתי, נו? וואו, זהירות, זהירות, זהירות! חצוף! מה עשיתי, נו? חצוף! מה עשיתי, נו? חצוף! או, חצוף בהחלט. חילזון או קיפוד ים, עם הטבע של היקום כולו הוא אקראי. האין הכישלון יגיע אל כולנו באופן שווה? ועדיין אין זה כך. אולי כדאי שתפסיק לומר חצוף, ופשוט תאמר, מה אני עשיתי? זה לא הטקסט? למה אתה הפסקת להרביץ לי? אני רוצה שהקהל ידע שאני שחקן של אומנות אמיתית, ולא סתם איזה ליצן כושל זוי. אז אתה רוצה להיות שחקן רציני? אף אחד לא מפריע לך. זה בשמאל הבמה. בעונג רב, אני פורש. חצוף! זאת לא פתיחה, פטריק. צוות הקומדיה האהוב עלינו התפרק עכשיו בטלוויזיה. בואו היום תפסו מקום מרקי פוד ים וחילזון כישלון. פטריק, בתור מעריצים מושבעים, זו חובתנו לשכנע את שני הכוכבים שלנו לחזור להופיע יחד. העתיד של הקומדיה תלוי בזה.
אני איתך! נצטרך להתפצל. אה, הוא בדיוק התחיל להיות לי נוח. שימו לב, כולם. בואו בהמוניכם להופעה בחינם עם מוזיקה יפהפייה. הופעה בחינם! אחת, שתיים ושלוש. אוי, תוציא אותי מכאן, צ'ד! זה מעליב לי את האוזניים! מה קורה כאן? תורידו אותי! תעזבו לי את הרגליים! הקלרינט שלי! ברברים! עוד פעם אחת! עצור, אדוני! מוריד את הקלרינט לאט ובזהירות! מי בדיוק אתם אמורים להיות? משטרת המוזיקה? בדיוק ככה, חבר! ואתה מפר הפרה חמורה של סעיף 4 בקוד הסימפוניות. נגינה פרועה בכלי נשיפה מעץ. הקלרינט שלך מושפט! עד להודעה חדשה! היי! אם אתה רוצה להוציא את הפקק הזה מהקלרינט, אתה תצטרך לעבור שיעורי חובה בנגינה מונעת. אוי, נו, אתה בטח צוחק עליי. אקדמיית המוזיקה של הסנפיר הקטן? או לא, אני לא הולך לשום בית ספר לדגיגונים. אתם לא יכולים להתייחס אליי ככה? כן, זה מה שכולם אומרים. קריאה לניידת 38, מתופף יספס את הקצב במועדון הג'אז על דרך ביפופ. ורוקנרול! לא יתפסו אותי בחיים, יושב מקדימה בשיעור הזה. הם לא יראו אותי מאחורה. בוקר טוב, תלמידים. כולם בבקשה לסובב את הכיסאות שלכם אחורה. גדלסטורד! מה? אוי, בשם נפטון והדגים. נראה שיש לנו תלמיד חדש שיושב היום בשורה הראשונה. אולי תעמוד ותציג את עצמך בפני כל הכיתה? קוראים לי סקווידוויד טנטקלס, ואני מנגן בקלרינט עוד מלפני שאתם נולדתם בכלל. ולמה אתה כאן, מר טנטקלס? בגלל צו של בית משפט. צו בית משפט! סווידוויד בא מבית משפט! סווידוויד בא מבית משפט! אני הולך למצוא את חילזון כישלון, ואתה תמצא את כיפוד ים. בהצלחה! בויה! מונית! לאן, אדוני? קח אותי לבית של מר כיפוד ים. מר כיפוד ים? כן, מר כיפוד ים! אתה יודע, הבחור שעושה... חצוף! אני אוהב את זה. אוה, אתה מתכוון ככה. חצוף! אני מר כיפוד ים. מר כיפוד ים? למה אתה נוהג במונית? השותף שלי ואני נפרדנו לפני 5 דקות, ומאז הייתה לי תקופה קשה. אתם הייתם כאלה מצחיקים פעם. איזה כישלון! איזה כישלון! איזה כישלון! היי חבר, מה אתה אומר? אתה רוצה להיות חילזון כישלון השני? אם אני רוצה... אני רוצה?
או, מה יש כאן? זו בטח מתנה מאחד המעריצים שלי. קרוב, אני בעצמי מעריץ שלך. אני מצטער, מר חילזון כישלון. רק רציתי לשאול אם אתה ומרקי פודיאם יכולים לחזור להופיע יחד. אתה יודע, בשביל המעריצים שלכם. אני לא עושה יותר קומדיה נחותה. הדרך היחידה שאני אחזור להופיע שוב על הבמה היא רק בתור שחקן דרמטי רציני. עכשיו, לך מכאן! או, אני מכיר במה שעליה אנשים ישמחו לראות אותך. באמת? אויה, מה קרה למסכן? הכרתי אותו הליבות עם הומור אינסופי כזה. הוא הרכיב אותי על זנב הדג שלו 1,000 פעמים. אאו! אולי כדאי לקרוא למרקי פודיאם? לעולם לא! חצופים! מה עשיתי, נו? חצופים! חצוף! מה עשיתי לנו? חצוף! מה עשיתי לנו? למה אף אחד לא צוחק? טוב, אתה אומר, מה עשיתי לנו במקום מה עשיתי, נו? אולי זאת הבעיה. נכון, הבנתי. חצוף! מה עשיתי שוב? נה, זה לא זה. אם רק הייתה לנו במה אמיתית להופיע עליה. אם רק הייתה לי במה אמיתית לשחק עליה. חדשות, חדשות! תחרות הכישלונות של ביקיני בוטום הערב על במה אמיתית! אולי זו פריצת הדרך שחיכינו לה. היי, תרגעו תלמידים. או, כן, יש לנו עוד תלמיד חדש שיצטרף אלינו היום. שלום, אני בוב ספוג מכנס מרובע, ואני ממש מתרגש לטעור. סקווידוויד, לא ידעתי שגם אתה משתתף בשיעור. נכון שזה נפלא? אנחנו חברים לכיתת מוזיקה. תרגו אותי עכשיו. קודם כל, אני רוצה שכל אחד מכם ינגן בכלי הנגינה שלו כדי להעריך את רמת המיומנות. נעבור בין כל התלמידים אחד אחרי השני. פרגוס, אתה מוכן להתחיל? ניסיון יפה, פרגוס. נלי? טכניקה מעניינת. אוטו, אתה מוכן לנגן קצת על הקלידים שלך? בהחלט יש מקום לשיפור. מר מכנס מרובע, אתה מוכן להציג לנו את הכישרון המוזיקלי שלך? ברור שכן. נגינת חליל אף מעולה, מר מכנס מרובע. עכשיו הגיע תורו של מר טנטקלס להדגים את המיומנות המוזיקלית שלו. טוב, עכשיו אני אראה לך איך באמת עושים את זה. יופי, סקווידוויד! תתכוננו, כי אתם עומדים הרגע לחזות ולשמוע התגלמות של גאונות טהורה. זה באמת נשמע כמו משהו גולמי מאוד. ייתכן שהקלרינט קצת מורכב מדי לרמה שלך, מר טנטקלס. אולי עדיף שתנסה כלי נגינה אחר? אאו.
שפשוט תאמן את האצבעות שלך. ברוכים הבאים לתחרות הכישרונות של ביקיני בוטום. תנו כפיים, ביקיני בוטום! וואו! תראו את כל האנשים האלה! תסלח לי, האם זה התור למופע הכישרונות? או, קיפוד. חילזון? הצלחנו! איזה כיף לראות שוב את שניכם יחד על הבמה. אני לא עולה לבמה אחרי הבור גס הרוח הזה. אנחנו נעלה קודם. זוז הצידה, פייקספיר. אני והשותף החדש שלי, פטריק, היינו כאן קודם. היי! המשקף הזה היה יקר ערך. עכשיו הוא זבר. חצוף! מה עשיתי שהביאני לגורל הזה? חצוף! מה כבר עשיתי? חצוף! מה עשיתי? חצוף! אתה מדבר אליי? חצוף! מה עשיתי, נו? המופע שלנו היה מושלם כפי שהוא היה. אני לא הייתי צריך לנסות לשנות אותו. חילזון כישלון, חבר שלי. זה בסדר. תוסיף קצת משחק רציני למופע שלנו. אני רק רוצה לחזור להופיע איתך. גם אני רוצה. חצוף. מה עשיתי, נו? חצופים! אבל מה עשינו? שניכם חצופים! כעבור שבוע. יא, מה קרה למסכן? הכרתי אותו, מר קיפוד ים. הליבוט עם הומור אינסופי שכזה. האם כך לחיות היה הוא רוצה? איפה עכשיו הבדיחות שלך שיצחיקוני? בעלי זאת. חצוף! מה עשינו נא? מצחיקים יותר מדמיד. רוב תודות לכולכם. אנחנו רוצים להקדיש רגע אחד ולומר תודה רבה ורצינית לחברינו בוב ספוג ופטריק. לא היינו מצליחים לחזור להופיע יחד בלי העזרה שלכם. חצוף! מה עשינו? חצופים! שוטר! הוא נהיה עוצמתי מדי! מה אפשר לעשות? נשלח את המאסטרו. מה
המשחק נגמר! רחמנינוב! מיקי! אתה לא תוכל לפגוע באף אחד עם זה מהיום! ימי הוויברטו המנוול שלך נגמרו לעד! אני אף פעם לא אנגן יותר מוזיקה. אל תדאג, סקווידוויט, אתה יכול להתחיל תחביב חדש, כמו מיון חוטים, או היאבקות אגודלים מקצועית, או... אין לי אגודלים בכלל! כן, קדימה, תוציא את הכל, חבר. איזה צליל! ככה נשמע אף של מלאך. תמשיך ככה, סקווידוויט. מצאת סוף סוף את הכלי שלך. הוא היה ממש מתחת לאף שלך כל הזמן. למעשה, הוא היה האף שלך. סלחו לי. אני חושבת שכולנו נסכים שמר טנטגלס הוא התלמיד שהשיג הכי הרבה שיפור בכיתה. בדוק שניק,